אותו בן אדם שאמר מה שאמר, מה שאתה אמרת, אני אגיש נגדו תביעה לא צד דיבה. אם הוא מאשים אותי, הוא מאשים את אבא שלו, זיכרונו לברכה. אבא שלו היה סגן שלי, והוא היה בעד דו-קיום יהודי ערבי. כל החבורה הזאת, תאמין לי, היא לא שווה בכלל לענות לה. מדוע? שיחקו לבחירות. כל מערכת בחירות מבועלים, מפחדים לצאת לבחירות. הם נכשלים, כי הציבור בתרשיחה נכשל. אתה שמעת, היית בכנס, איזה טענות יש לערבי ישראל על המצב הזה. מה חסר בתרשיחה? ברוך השם, אני גאה בתרשיחה. הוא אומר שגם הוא מוכן להתעמת אתך. מול אנשים, להגיד לך מה אתה מקפח, מה אתה... הוא לא שווה שאני אתעמת איתו ואני אדבר איתו בכלל. הוא לא שווה. ומה אתה אומר ביום של הכנס הזה? מה אתה אומר לאנשי תרשיחה? תשמע, אני גאה, באו פה שרים, באו ערבים, ראשי רשויות ערביות, יהודים, כנס נדע שמדבר על דו-קיום, אבל אותו בן אדם, כל אלה שהפגינו, זה עלבות נפש, הם צריכים להרגיש רע. כשרואים מאות אנשים נכנסים מהם, 10 אנשים, 10 מובטלים שאין להם מה לעשות, שביניהם אחד שמת להיות חבר מועצה, הוא לא יודע מה לעשות, לא יעזור לו. אם הוא משמיץ אותי, אין לו שום סיכוי להיות חבר מועצת העיר. תודה.